My name. היו לי כמה מחשבות. לאלה שלא מכירים אותי. וגם אלה שמכירים אותי, רואים אותי עושה את כל הלייבים האלה. ורציתי להגיד ש... הרבה זמן אני מנגן. הופעתי בהמון מקומות. הוצאתי כמה שירים כבר, והיה שיר שלי ברדיו, ואני בסך הכל כבר גם לא בן 20, כן? רציתי לחשוב, האם בכלל אתם, מי שרואה את כל הלייבים האלה, אתם לא יודעים בעצם מה אני רוצה. וכל מה שאני רוצה זה פשוט להמשיך לעשות את מה שאני עושה ואוהב. שזה לנגן על גיטרה. כי תכלס אם אני לא מנגן על גיטרה, אני מתחיל להיות כזה חסר מנוחה. כאילו הגיטרה בחרה אותי. ויש תקופות שאתה קונקרטי, כאילו בוא נעשה שיר, בוא ננגן עכשיו שיר. מההתחלה עד הסוף, בוא ננגן את השיר. אבל רוב הזמן זה לא דווקא בדיוק ככה, אני עוד לא כל כך יודע מה הסיפור שלי בכלל עם הגיטרה. אבל בשנים האחרונות אני איכשהו מרגיש שהיא כל הזמן מגיעה לי לידיים. אולי זה כמו שאומרים, שאומרים על אלוהים. אתה לא יכול להוכיח שיש אלוהים, אבל אתה לא יכול להוכיח שאין אלוהים. הנגינה של הגיטרה. מאוד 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 פילוסופי מה שאני אומר עכשיו. יכול להיות שכמה אנשים פה ירימו גבה, וזה גם בסדר. במיוחד שאנחנו פה חיים במזרח התיכון ושומעים מלא מוזיקה מערבית שבכלל לא קרתה פה. זה קרתה באמריקה או קרה באירופה. תכלס מנגן בלוז, בלוז לא קרה פה בכלל בארץ. אני גם מנגן בלוז שהוא, מה, מיסיסיפי בלוז? פעם לא הייתי במיסיסיפי. אבל יש משהו בזה שנורא מרגיש לי שזה אני, זה ה... אני בטוח שהחבר'ה האלה שהתחילו לנגן גיטרה לא ישבו וחשבו על בואו תצלמו אותי ובואו נהיה נועה קירל. זה לא שם. אני חושב שאני לוקח את הנגינת גיטרה יותר כמו שקוראים ספר, אפילו לא סרט. הרי כתיבת ספרים או ציור ציורים מקצוע שלא ממש השתנה. מה הכוונה לא השתנה? הטכנולוגיה השתנתה, אבל המהות שלו לא השתנתה. לקחת מכחול ולצייר בצבע, או לקחת סיקס בלייד נייף, כמו שמרק נופלר אומר, ולנגן על הסיקס בלייד נייף הזאת. לא בטוח שהרבה השתנה מפעם, כן? עכשיו, מי שמבין את זה, זה מי שמנגן, כן? יש כאילו שני צדדים. יש את הצד של הצופה, או את הצד של המאזין.
יש את הצד של המנגן בפועל. שדרך אגב, בשביל לנגן טוב, אתה גם צריך להיות מאזין טוב. נשמע כמו איזה דרשה במוזיקה. יש גם בחיים תקופות, יש תקופה שאתה פורט, פורט לפרוטות, מה שנקרא. לא דווקא פורט על המטרים, את המחשבות שלך. היום ראיתי סרטון על רובן פורד, שהוא מדבר על סולמות שהוא מנגן בגיטרה. מעניין. איך הוא עושה פנטטוני, ופנטטוני רגיל, ופנטטוני מוזיקליקה, ופלט, פלט, פלט פייב, ואחרי זה איך הוא הופך את ה-7 ל-6. ותכלס הוא מדבר על זה עד היום, שהוא מנגן בלוז. חשבתי על זה שיש הרבה הרבה דברים שפשוט תופסים אותך, הם מוצאים אותך לפני שאתה, לפני שאתה מבין בכלל מה, מה אתה עושה. אני אומר את זה כי רובן פורד לצורך העניין היה צעיר, הוא היה פחות מ-30 לדעתי, היום הוא מתקרב ל-30, ועדיין הוא אומר את אותם דברים בצורה אחרת, אבל האג'נדה שלו אותו דבר. ולמה אני אומר את זה? כי אני מלמד גיטרה, חברים, אני בעל כורחי מלמד גיטרה. מה הכוונה? שאני מלמד מגיל 20, כאילו, בצורה לא תמיד רציפה. אבל מה ששמתי לב שכן רציף אצלי זה הצורה שבה אני מלמד. ואז הבנתי ש... יש לי איזשהו עניין הזה, כמו שרובן פורד לצורך העניין הסביר את אותם דברים שהוא מנגן מגיל נורא צעיר והיום הוא בן 70, הוא עדיין מסביר אותם את אותם דברים. גם אני מסביר אותם ככה. לא, זה קצת עודד אותי. עכשיו אני מנסה לחשוב מה זה להיות גיטריסט. מה זה, הקראפט? כאילו, להיות הבעל מלאכה של איך אתה מנגן? יכול להיות. יש הרבה כמו סוגות במוזיקה. הגיע אליי תלמיד השבוע, הוא רוצה מאוד רגי. ואז אמרתי, גם רגי זה, רגי זה סוג של בלוז. וישר לימדתי אותו, כאילו, כי היה לי תקופות שהייתי מנגן רגי. וכאילו כל סגנון מוזיקלי יש לו את ה... עדיין מנסה להבין מה זה, אבל כל סגנון מוזיקלי כאילו יש את ה... אפשר לחשוב על זה שכל סגנון מוזיקלי זה מקום גיאוגרפי בעולם. נגיד אם רגי זה איזשהו מקום ב... נגיד או באפריקה או באמריקה, ו... ונגיד בלוז זה גם באיזשהו מקום באמריקה, ופלמנקו איזה מקום בספרד, וג'אז זה מקום שהתפתח בסביבה אורבנית. אז כל הדברים האלה ביחד הם דברים שהם בשבילים, איך אומרים, אני אף פעם לא הייתי בסצנה של ג'אז, אף פעם לא הייתי בסצנה של בלוז, אף פעם לא הייתי בסצנה של פלמנקו, אבל זה כאילו קראתי ספרים על מקומות רחוקים ואני מספר עליהם, אבל לא ממקור ראשון, ממקור שני, לא הייתי במקום עצמו. אבל אני גם גיטריסט כזה, אני לא יכול להגיד שאני ישבתי עכשיו במיסיסיפי ו... אבל מה שכן אני יכול להגיד, שכשהיום אני מנגן שיר כמו... שיר שאני... מה אני אגיד לכם? מנגן מעל 30 שנה ובסוף מנגן את הדבר הכי פשוט בעולם, שהוא אנלפבט לגמרי בגיטרה מנגן, שאין פה שום מחשבה לא על
לא על סולם ולא על מוזיקולוגיה ולא על משהו, פשוט איזשהו מין, כמו איזה דרשה כזאת ש... זה אפילו לא גרוב, אני לא יודע איך לקרוא לזה, זה פשוט איזה מין איזשהו טיים כזה. ואז הוא אומר, baby please don't go, baby please don't go, והכל בפנטטוני, baby please don't go down to New Orleans, you know I love you so. זה כזה, זה כזה true. אוי, אתם יודעים מה אני אומר? Baby, please don't go. Baby, please don't go. Baby, please don't go down to New Orleans because I love you so. בדיוק ככה. עכשיו, איפה זה בכלל New Orleans? לא יודע איפה זה בכלל New Orleans, אבל זה... אז הוא אומר... Turn your light down low, turn your light down low, turn your light down low. אז מוסיף שם עוד משהו וזה אומר on the shackles. Shackles זה שלשלאות, שלשלאות, shackles, שיש פה shackles. עכשיו יש לי על זה מלא מטאפורות ש... שהשקלז האלה עושים איתם גרו והשקלז האלה בורחים איזשהו מקום, כן? ואז הוא אומר Before I be your dog, Before I be your dog, Before I be your dog. ואתה אומר מה נסגר, כן? אני לא יודע מה זה, אבל זה פשוט תופס. תופס אותך הרבה יותר מה שאתה מבין, אתה לא מבין, אבל זה פשוט קורה. So baby please don't go, baby please don't go, baby please don't go down to New Orleans because I love you so, because I love you so. So baby please don't go, Before I be your dog, Before I be your dog, Before I be your dog, Baby don't you go down to New Orleans because I love you so. Yeah. Baby please don't go, Baby please don't go, Baby please don't go down to New Orleans because I love you so. So put your lows light low. יכול להיות? So put your low light low, Put your low light slow before you go. איך תבין תרבויות, איך תבין מקומות, ככה באיזה שיר. מי בכלל ישב עם השיר הזה? איפה הוא ישב עם השיר הזה? שאני עכשיו יושב מנגן את זה פה ב... In the land of Canaan, מה שנקרא. כן, אתם איתי? אתם do you feel me, מה שנקרא? כשאתה רואה סרט זה משהו אחד, אבל כשאתה מנגן את זה בפועל, זה כמו שאתה מכין עכשיו איזה, אני יודע מה, לא יודע, איזה אוכל. אתה מכין את זה עכשיו איזה אוכל, אוכל מסורתי, אני יודע מה, מאיזה מקום שנמצא... המקום הכי נידח שיש לכם בראש. אתה חי פה בארץ, תחשוב על המקום הכי נידח בעולם שאתה מכין אוכל שהוא משם. טירוף. ככה זה עם
בלוז. So baby please don't go, baby please don't go, baby please don't go down to New Orleans, because I love you so, because I love you so, because I love you so. So turn your lights down low, turn your lights down low, baby, turn your lights down low, baby, please don't go.